לא מה התחלתי? רוצים משקפיים כמו שלנו? מיני מסרק. אז רוצים אוזניים כמו שלנו? מיני מסרק. רוצים בקבוק מים כמו שלנו? איפה הבקבוק? מיני מסרק. רוצים מאפרה כמו שלנו? לאבא שלכם מאפרה ליד המחשב. מיני מסרק. רוצים שלט כמו שלנו? הוד, פרסה מצויה. ורוצים מה זה בכלל? משהו לדיסקים כמו שלנו? מיני מסרק. הכל בעזרת. רוצים דף? הגזמנו. רוצים דף כמו שלנו? הכל בזכות מיני מסרק. יעשה לכם פוני שחבלז. קיצור, הכל מהמיני מסרק. רק 9.90. אוקיי? מה הגזמנו? כמה עלה לך? 6 שקל. במחיר מבצע. 6 שקל לקונים עכשיו. אז אנשים צאו לחנויות. מיני מסרק. השיער שלי. השיער שלי מסתדר. השיער שלי. זה חרא פרסונתי. בוא נשלח לא מסתדר. טוב. אז היה משעמם לנו עכשיו. שהתחלנו לדבר על מסרק. לא סתם מסרק. מיני מסרק! לא כולל מע"מ. לא, זה כן כולל מע"מ. כן, מה? רגע, מה זה מע"מ בכלל? לא יודעת, אבל מע"מ זה משהו שאין באילת. מיני... לא, זה לא מסרק. זה מה שכולם יודעים, משהו שאין באילת. מע"מ. אני לא רואה טוב. באמת? לא. אני רוצה גם להיות עם משקפיים. של מי זה? של אבא שלי. אמא, אני לא רואה כלום. כי הכל מטושטש. מיני מסרק. רוצה לו לראות בכלל? מיני מסרק. יעשה לכם כל מה שאתם רוצים. רוצים לבשל, להקפיץ את החביתה? מיני מסרק. אני אהיה החביתה. לצורך ההדגמה. ראיתם איך היא גפתה? הכל בעזרת מיני מסרק. איזה תחינה, אלוהים. שאלה? מיני מסרק. אז... תקנו. כן, זהו. פשוט תקנו את זה כזה... רגע, בואי נציג את עצמנו קודם כל בתור נכון. בחורות, אוקיי? איך קוראים לנו? אני שושנה דמארי. מיד. בריטני ספירס. Hello, Britney, what's your name? I don't know. מה? מישהו יצפה בזה בכלל? לא. מהצפיות בלחץ. זה 102. זה 2.5. אנחנו חצי. ניקח את המחשבים בבית. אני צפה. נעשה צפיות לעצמנו. כן. הכל בעזרת מין. זה... יביא לכם לפטופ שבור. שלי גם שברה אותו באמצע שינה. מיני מסרק. אני בועטת בלילה. אני לא ליגל, אני בריטני. אני בועטת בלילה. שבריטני שברה אותו באמצע הלילה. ברית. ני. ברית. ני. ברית. הם מתקשים למצוא את שמכם. מיני מסרק. טוב, אז זה כבר 4 דקות חפרנו. ביי ביי מיני מסרק. אבל רגע, תקנו.